תגיד, אתה מכיר את המונח פרטו דיסטריביושן? כן. אז אני כאילו נזרק הרבה פעמים בתוך כל החשיבה על מונופולים וטייקונים לכיוון הזה, שלמעשה פרטו דיסטריביושן אומר שיש קבוצה קטנה תמיד בכל דבר שהיא הכי. זאת אומרת, יש את ה... ביער, צמרות הכי גבוהות יהיו קבוצה קטנה. נכון. זה שטויות מה שאתה אומר. זה שטויות, כן. בוא אני אספר לך סיפור. תסביר לי למה. כשנכנסתי להיות חשב כללי, היה לפניי חשב כללי שקראו לו ניר גלעד. הוא נתן המון הטבות לאחים עופר, אחר כך הלך לעבוד אצלהם, נתנו לו שכר של 100 מיליון שקל, סיפור מאוד יפה. <מח> נוגע ללב. ממש. <מח> בכל מקרה, הוא רצה לעשות לי חפיפה. עכשיו, אני לא רציתי לעשות חפיפה איתו, אבל לא רציתי ל... לא, לא היה לי נעים, אז אמרתי, טוב, בסדר. בואו נעשה חפיפה של כמה ימים. אמר לי כך, בשעה הראשונה, שעת החפיפה הראשונה והאחרונה, כי אחרי השעה הזאת לא הסכמתי לעשות חפיפה. הוא אמר לי, תשמע, תקציב המדינה הוא 200 מיליארד שקל. אז היה 200 מיליארד שקל, לפני 20 שנה. יש לך 200 ימי עבודה. אתה חייב להיות פרטו. 200 ימי עבודה זה מיליארד שקל ביום. יש לך 12 שעות עבודה לכל היותר. אתה לא מקיים ישיבה שהמשמעות שלה פחות מ-80 מיליון שקל. למה? פרטו. מה, באיזה... פארטו. בא... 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 אתה צריך לקחת את הסעיפים הגדולים. אבל זה שונה ממה שאני אומר. זה בדיוק מה שאתה אומר. לא, אבל אני לא אומר להתנהל אומר, ככה בכוונה. אתה אומר פרטו, בוא נתמקד בגדולים. לא, אני איך, לא אומר, אני לא אומר, לא אבל נשמע לזה. את סוף הסיפור. אין בעיה, אין בעיה. הסתכלתי עליו, אמרתי, הבחור הזה לא יודע ש-80 עד 90 אחוז מתקציב המדינה נמצא בסעיפים של פחות ממיליון או שניים? אם אני אסתכל רק על 80 מיליון שקל, או 40 מיליון שקל, או אפילו 20 מיליון שקל, זאת אומרת שעל 90 אחוז מתקציב המדינה אני לא אסתכל בכלל. אני לא אבקר אותו, אני לא אחסוך בו, אני לא אתם צריכים להבין, עשרות שנים שדדו אתכם. בכל ענף יש עשרות רבות של הגבלים עסקיים, אחד מכסה על השני. זה לא יעזור לך שתיקח בכל ענף את השני הגבלים המשמעותיים ותבטל אותם. הם יישארו עם העשרות הגבלים האחרים שמגינים עליהם. זו עבודה סיזיפית שתיקח פה שנים, וצריך לעשות אותה. זה לא זבנג וגמרנו, אפשר לעשות שינוי משמעותי תוך שנה, אבל זה חייב להיות קרב שוחות בלתי פוסק. אתה מבין למה אי אפשר ללכת לשם לבד? למה אתה חייב תמיכה ציבורית רחבה מאוד? כי אתה בכל מקום תצטרך לנהל עשרות קרבות. ברור. אני ממש מבין את זה. מה שאני התכוונתי עם הפרטו, הוא שאני רוצה לטעון שאולי יש איזשהו חוק כזה לקיום של היקום. שתמיד יש אה, מספר קטן של אה, לצורך העניין אה, ערים שבהם יש את הקבוצת אוכלוסייה הכי גדולה. יש, אה, זה פשוט איזשהו אוקיי. חוק טבע יש כזה. אתה צודק במובן הזה שלהון יש נטייה מגונה בדיוק. לחבור עם עוד הון. כן. ולכן יש... ולהצטמצם ל... נכון. ולכן יש מגמה ממש כמו גידול סרטני לא עלינו. של ריכוזיות של ההון לגידול אחד גדול. כן. לכן הקימו ממשלות. זה התפקיד של ממשלות, לנהל מדיניות כלכלית, שתפרק את הכוח של ההון, שתבזר אותו, שתמנע ממנו להתרכז, שתמנע ממנו לנצל את כוחו כדי לעשוק את החלשים ואת מעמד הביניים. זה בדיוק התפקיד של ממשלה. ופה זה לא קורה. ואם קובע. היא לא עושה את תפקידה, זה יפ... יפעל לבד, זה יתרכז זהו. לבד.